לא... אל תהיה בטוח כל מה... לא, עושים את כל אלה שבקשים גימלים. אוי, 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 אוי. מה כואב לך? השחקנים מקצועים. רגע, אבל בצהל לא מרוויחים, אבל זה 500. מי אמר לך? באמת? אומרים אל תקחי לי, היא לוקחת לי, היא עוברת ולוקחת לי, מה את לוקחת לי? את רואה שם. אחר כך הולך לפרוס קאר, בסדר. רוצה תמר? זה לא אותו, זה... אולי זה רוניקה, זה רוניקה, תמר. שבעים ושלוש עד 77. אם זה גם ידרוש, אם אתה חובר
אף אחד לא מצליח לתגר את זה.